ערב טוב, ביתר עילית, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל בעלי הבית, מזמיני השיעור, מארגני הערב, הצופים כרגע בלייב, בארץ ובעולם. יברך את כולכם ואת כולנו, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני ככה... המשנה אומרת, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. ברוך השם, הרבה פירושים למשנה הזו, וכולם אמת, כולם חזקים, כולם מחזקים ונכונים. אבל ברוך השם, אנחנו יודעים שתורה היא כנגד כולם, ושיעור תורה לרוב גורר עוד שיעור תורה, וצופה שמתחזק גורר אחריו עוד שאלה בעקבות השיעור תורה, אז ככה ששיעור גורר שיעור גורר שיעור, נושא גורר נושא. וכאן הערב אני נגרר אחרי אותו נושא שהתחלתי באחד הימים, בימים האלה, על מה יצר הרע, מה תפקידו של יצר הרע, איפה נכנס יצר הרע, וכל הנושאים שקשורים אחד בשני והם שונים אחד מן השני ומחזקים אחד את השני. אז באמת אנשים באו ושאלו הרבה הרבה שאלות. אמר הרבה נשמה, אני אוהב את השם. מאוד אוהב את השם, אבל אני נופל הרבה נפילות, יש לי יצר רע גדול, אני נופל בכעס, אני נופל בהרבה דברים, אני בן אדם, אני מאמין באלוקים, מאמין שהכל לטובה, אבל אני נופל. ונכון, אומרת הגמרא איך מורידים את יצר רע, בראתי לו תורת ולין, אבל היצר הרע שמדובר בתורת ולין זה התאוות של היצר הרע. זה אם יש לך תאווה מסוימת, אז מה מוריד את התאווה? התורה שאתה לומד. אבל יש דבר שהוא גרוע הרבה יותר. בוא נגיד שאדם עכשיו מתמודד עם התאוות, הוא התגבר עליהם, הוא הכובש את יצרו, והוא ברוך השם לומד תורה, וברוך השם התורה הזאת היא התבלין הכי טוב להמית את יצר הרע. אז אין לו כבר כל כך תאוות, ופתאום כמו שאתמול בדרך אמר לי, אילן, איך מחליפים תאווה כזו וכזו, או איך מפסיקים להתאהב מלשון תאווה למשהו מסוים. אז תורה, תבלין, בראתי לו יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין. הטבל, הטיבול הכי טוב שיש ליצר הרע, זה שפוך עליו, זה תורה, תלמד, תבין, מוסר, ערכים, דרך ארץ, יראה, ת, ת, ת. ולא סתם באמת... ביקש הרב ישעיהו פינטו, שאני גם מכאן רוצה לכל העוזרים שלו שפנו אלינו בימים האחרונים להרבה בקשות ככה, שאין לי הרבה זכויות. וגם הזכויות שיש לי מעטות מאוד. את הארגון הזה, מי שייסד אותו, בנה אותו, הקים אותו, זה לא אני. זה רואה חשבון אחד בחדרה שהיה קפטן הקבוצה שלי, וזה ברק שוויגמן, שהעמותה והארגון בידיים שלו, מנהל אותה, מדריך אותה, הראש של הארגון, זה שבימים הכי קשים דואג שהימים יהיו פחות קשים, ובימים שאין דואג שיהיה, ובאמת באמת כמו רבים בבית שתומכים בארגון הזה לשם שמיים, בלי לבקש מאף אחד שום דבר, אז זה גם באמת באמת גם המקום להגיד קודם כל תודה רבה לכל מי שעוזר ומסייע ודואג שלאנשים יהיה באהבת חינם שידורים כאלה והרצאות כאלה. אז באמת אני, זה המקום גם באמת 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 רגע אחד לעצור שנייה אחת ולהמשיך גם את מה שנגרר אחרי השיעור אתמול בלהגיד תודה. זה המקום להגיד תודה רבה לכל הארגון שלנו שעמלים יומם ולילה עד רגע לפני כניסת שבת, אם זה במענה אנושי ומענה טלפוני ומענה בהודעות ובמיילים ובסיפורים קשים ובבכיות ובנשים שעושות הפלות ולרגע לפני התאבדויות וסיפורים שאוזן לא שמע, עין לא ראתה, וזה המקום באמת להגיד תודה רבה לאלה שמוסרים. עד עכשיו אנשים, היה להם, אתה יודע, הרבה שאלות, כמה, איך, למה, עריכה, מעריכה, שעות, כל כך הרבה עבודה קשה. אז היום שלומי מכמה שעות בבית לעבוד מול מחשב, היום הוא נוסע, מגיע, מניע, זה כבר לא גן עדן בבית, זה כבר להגיע עד אליי מהבית שלו זה חצי שעה, או שלהגיע ישירות לשיעורים ברוב הפעמים זה לעלות על כביש 6 ואגרות, ולשבת מול המסך הזה כאן, וב...
בשידור חי לייב, לערוך את השידור כבר כאן, ולא צריך לקחת תקצירים, ולעבוד פי שתיים מה שהיינו עובדים עד היום בבית כנסת מול מאות אנשים, כי היום בבית צופים בנו אלפים. אז זה רגע מקום שנייה אחת באמת, פה בביתר עילית מול אנשים שמזכים את הרבים, שזה כל מהותם, ופה בצד ימין שלי תמונה של רבי דוד, עליו השלום, ילד שהלך בצעירותו מן העולם, שאהב תורה, אהב זכות הרבים, בבית הזה שבאמת באמת באמת מפה יצא תורה, ועדיין קיימת תורה, ותצא מכאן תורה עד ביאת משיח צדקנו, אמן. אז ככה שזה המקום באמת, קודם כל באמת להגיד תודה רבה לכל הצוות שלי המסור, לבת שלי שיושבת בבית ויוצאת ועושה דברים ופעולות, לחבר'ה שלי בארגון שיום ולילה, אתה יודע, יש כאלה שרגילים לקבל, אצלנו ברוך השם רגילים לשאול מי צריך ולתת. אז אם זה ביום רגיל, אם זה בחגים, אם זה שבתות, בן פורת יוסף, אני אומר, זכינו לצוות מדהים, לאנשים קרובים, מדהימים, חבר'ה שמקורבים אלינו, וכל אחד נותן את מנת חלקו, אחד בכוח הפיזי, אחד כלכלי, אחד בן פורת יוסף. באמת זה המקום, מכל ליבי, בשידור הזה היום כאן, להגיד לכולם, באמת, בלב אוהב, מהכרת הטוב, תודה רבה על הנתינה הגדולה הזו. תודה רבה על העזרה, ותודה רבה על זה שיש לנו את האנשים הנכונים, הטובים, שפתאום משום מקום צצים. אני רוצה לתרום לשיעור שאין מישהו שיכול להשיג שיעור. אני מוכן לתרום, אני מוכן לעשות, אני מוכן להיות חלק מכל הדבר המדהים הזה. אז זה המקום להכיר טובה ולהכיר תודה על הטובה, ולהגיד באמת מלב שלם תודה רבה לכל אלה שעוסקים במלאכה הזו, בלזכות הרבים ולעשות עוד שיעורי תורה בארץ ובעולם. אז ככה קצת ברחתי וברחתי קצת ככה לתורת ולין, אז ככה הזכרתי גם על ידי חד ברק כאן, בדיוק בנסיעה לכאן, היה לי ככה שיחה איתו על העניין הזה שכמה זכינו שבימים כאלה קשים אנחנו לא מוותרים, נשמרים, שומרים על הכללים, מגיעים לכל מקום בארץ, לכל מקום נוסעים, מוסרים את הנפש, יומם ולילה, ועושים את מה שהקדוש ברוך הוא הכי אוהב בשמיים, וזה לזכות הרבים ככוכבי השמיים, שיש חושך, יש דברים יפים מעל, וזה הכוכבים שמאירים, הכוכבים שהם יפים, וזה אותם מזכה את הרבים, שזה כל אחד ואחד מאיתנו פה. אפילו שעכשיו הבית לוקח את הקישור ושולח למישהו ומזכה אותו לראות שיעור תורה, אז הוא מכלל מזכה הרבים ככוכבי השמיים. אז כמו שאמרתי, שיעור גרר, שיעור גרר, שיעור גרר, שיעור. ואנשים, ברוך השם, מתמודדים עם קושיים מאוד קשים. אז תורה התבלין לתאווה. אבל אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר, תורה היא לא תבלין למידה. זאת אומרת, לתאוות שלך אני יכול להביא לך תורה שזה יחליף לך את ההנאה. שזה יחליף לך את התאווה. שזה יבהיר לך כמה התאווה היא לא טובה. ובסוף, כמו שאמרתי אתמול, מאמר נהנה מהימורים, אבל הוא לא נהנה שהוא חוזר הביתה והוא חייב כספים. הוא לא נהנה. הוא היה נהנה לשחק, היה לו אדרנלין. הוא פתאום, אתה יודע, ישב על שולחן ירוק, יש לי מסך ירוק מאחוריי, הם יושבים על שולחן ירוק. ואתה יודע, ז'יטונים ואדרנלין וזה, ואני מרים עליך, ואני מקפיץ, ואני אשמע, אני סול, ואני חושב, הוא רואה גבעת חלפוניה, אני... רגע, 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 רגע. אונו, דוס, אני מראה, הוא חוזר הביתה, חלס, זהו, בסדר, אז כיף, אבל משלמים על הכיף הזה. אז באה התורה, הביאה לנו תבלין ליצר הרע. אבל אומר הזוהר הקדוש, בדור שלנו, יש יצר הרע יותר גרוע מכל התאוות, שזה יצר הרע גדול שמכניס בך את כל הבעיות וכל הצרות. היום אנשים חיים, כמעט כל אדם, השיעור הזה גם עליי, כן? חס שלום, קודם כל עליי. אז זוהר הקדוש אומר שיצר הרע, אפשר להתמודד עם יצרים, עם להיות גיבורים על הכל, אבל יש יצר אחד מסוים שאומר הזוהר הקדוש, הוא נכנס בכמעט בכל אדם, ומפרק את הבן אדם. אפילו בבני תורה שלומדים תורה, שבזכות התורה אין להם תאווה.
אומר הזוהר הקדוש, וזה המחלה של הדור של ביאת משיח. רגע לפני שבא גואל הצדק, הקדוש ברוך הוא רוצה כבר להביא משיח, ואיך הוא מנסה להפיל אותם? על ידי יצר הרע, שעשה המחמר, בא ונכנס ומקטרק בעם ישראל, ונכנס לתוך תוכם, ומה עושה להם? אומר הזוהר, תקשיבו מה אומר. אומר ביאת משיח, בדור של עקבת העד המשיכה, אומר הזוהר הקדוש, אומר יש דרך אחד שנשארה ליצר לנצח אפילו את הבני תורה, אפילו את החילונים, את החרדים, את כולם, לנצח, ממש לנצח, לכבוש אותם, לפרק אותם. אומר וזה דרך אחת, שהיא נמיכות הרוח. אומר הזוהר הקדוש, בדור האחרון יהיו כעסנים, יהיו משוגעים, יהיו אנשים חיים בלי אמונה, בלי ביטחון, כל דבר נפגעים, כל דבר מתעצבנים, כל דבר מרימים יד, מרימים כיסא, מרימים מברג, מרימים סכין, מתחרפנים, כל דבר מקללים, יורים, בועטים, זורקים, כופרים, פורקים עול, משוגעים. אומר הזוהר הקדוש, ומה שיהיה חסר יותר מהכל זה נמיכות הרוח. יהיה חסר אנשים שאין להם רוח נמוכה. בשפה שלנו, אני לא שווה שום דבר. אני כלום. זה שעכשיו אני יושב פה לומד תורה, זה מתנה מהשם. אומר הזוהר הקדוש, אתה תראה אנשים בדור האחרון לומדים תורה, אומר לך בגאווה. לומד תורה, אני תראה איך אני... תשאל אותי, איך אני תראה לך, תשאל, איך אני מוציא לך את זה בשלוף, אני בעל פה, מה קרה לך? בעל פה, אני אומר, תביא לי פסוק, אני אגיד לך איפה הוא כתוב, ואיפה יש עליו פירוש, ואיזה גמרא משנה, הכל, תגיד, אומר הזוהר הקדוש, דע לך, הבן אדם הזה זה הבן אדם הכי חולה שיש בכדור. זה מקור לכל הצרות של עצמו ושל כולם סביבו. אומר הזוהר הקדוש, יצר הרע נקרא השעור שבאישה. אישה עושה עכשיו קמח, מה היא מוסיפה לו? שמרים. למה? לנפח אותו, להגדיל אותו, שיחשוב שהוא שווה משהו. אומר הזוהר הקדוש, שתדעו לכם, בדור האחרון יצר הרע ייכנס באדם כמו שעור שבאישה. הוא יגרום לך לנפיחות, הוא יגרום לך להרגיש שאני שווה. אני שווה משהו. אני אף אחד לא יכול לדבר עליי כמו שהוא רוצה. אף אחד לא יכול לזלזל בי. אני רואה, אני מה קרה לך? אני פלוני, אלמוני. אני אבא שלי זה אלמוני, פלוני, מוני. אף אחד לא יכול לדבר עליי איך שהוא רוצה. קרה לך? תראה איך אני נראה. כל מקום יודעים מי אני. תשאל מי אני, יגידו לך מי אני. פרק את האנשים. אומר הזוהר, ומטרתו של יצר הרע בעולם הכי הכי חזקה מכולם, וסופה של יצר רע זה להגביע אותך, לרומם לך את הלב. איזה יפה אני, כולם ירצו אותי. מה אני, עם היופי שלי יפרק את כולם, אני אצחק בהם. מה אני אעשה, מה אני רוצה? זאתי המכוערת הזאת? מה זה אני? מה רזור, אני מביא לך את זה, וואי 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 וואי, במקום שתגידי אני לא יפה, אני כלום, כלום, אני שום דבר, אתה... את יש לך גבות הלב, את תזכרי, את תשארי גרושה 30 פעם, או תשארי לבד כל החיים. למה? תקעת. יצר החדר, יבוא ימי שיעשה איתך, שלוש, ארבע שנים את איתו. יום אחד עשה טעות, אני אביא אלף כמוך, זו זה מהדרך. למה? גאווה. בסוף נשארת לבד. למה? רוממות הלב. ואומר הזוהר הקדוש, מה... בדור האחרון, מה שתראה הרבה אנשים שבורים ומפורקים, תראה הרבה אנשים בוכים, צרות, בעיות, למה? גבו את הלב. אני חושב שאני שווה משהו. מה זה, אני מזלזל בכולם, מי הוא? יומיים בתורה, מה הוא יודע? דפקציה. מה זה, אני שואל, מה קרה לך? מי הוא מה זה? זה טמבל, מה זה? גאוותן. גאוותן. לפני שבר גאון. קדוש ברוך הוא נותן לך להתגאות, כי הוא הולך לשבוך את הצורה, יא גאוותן. ושבשבוך את הצורה, אתה תבין מה מטרתו היה של יצר הרע. שמטרת יצר הרע זה להכניס גדולה באדם.
תרימה ותולעה, אתה עוד יומיים, אתה... הראו לי איך נראה שחקן קולנוע אחרי 45 שנה, מה זה שוקולד של אליטה, מקופלת? יותר ישרה ממה, מה זה? עכשיו בגיל 70, רוצה לראות בת 20, שמה כל מיני נחשים, גומיות, פה נחש, שם זה, ההוא, זה, יש את האלה שאוהבות את ה... של העצם של הכלב, האדום לבן, שמה פה, סיפה פה, 400 זה סי, סי, פי, סי, ואתה רואה את המטה כולה פלסטיק. קוברים פלסטיק, לא גוף. למה, היה שתה? צהרה, עבד עליה. רצתה להישאר צעירה לנצח, עד שקיבלה נגיחה במצח. אה, חלה, זה כן! הייתי פעם באיזה בית של מישהי, אמרה לי, אני לא יכולה איתה יותר. זה, הוא זקן. יעני, זקן בא בימים, עכשיו זקן ילך בימים. אני לא רוצה אותו יותר, למה? אני רוצה לחפש את עצמי, אני מחפש את עצמי. תחפשי בסוף, לא תמציא כלום. תמציא שאת ברוך. אני רוצה פרק ב', מה, תלנובלה של אנטונלה, יתום תומית. למה? עשתה 17 ניתוחים, עשתה הפפיים, עשתה הפפיים, עשתה הפיפונים, עשתה סנטר, עשתה מה, זה לא סנטר, זה פסנטר, זה כבר לא גבות, זה גם לא ריצים, זה פוקאון, מה זה? זה הלחמה של מזרי, אתה מסתכל על הפרופיל שלה, אתה רואה שתי מטריות. מה זה? לא ריס! זה לא ריס, מה זה? היא מדברת? מה קרה לך? אתה מפחד לספר לבדיחה? אם אתה מספר לבדיחה, זה צריך ביטוח פנים. דע לך, אם חייכת יכולה לעוף פתאום, מה קרה לך? מה, הכל נתפס על מחטים וחוטים. מה זה? מפחיד, למה? גבו את הלב. אני רוצה להישאר צעיר על הנצח. בטוחה, אני לא אמות. את חיה מתה, אומר הזוהר הקדוש. לא, החיים שלך, אומר הזוהר, זה לא חיים. את כל החיים תחיה, למה לא עשו לי, למה לא נתנו לי, למה לא קנו לי, למה לא חיבדו אותי? למה לא הרימו, למה לא פינו לי מקום? למה נכנסתי, לא עמדו בשבילי? איזה דמיון, איזה תעמוד... מה חשב, מי אתה, מה זה? אומר הזוהר הקדוש, ומי הוא חייב שחיים הם? שאומר ומקטין את רוחו, ומנמיך רוחו, ויודע, לא שווה כלום אני, כלום! יום אחד אני אהיה על אלונקה, עטוף בלבן, מובילים אותי לקבר, משליחים אותי, זורקים אותי, קוראים עליי קדיש, בוכים עליי יומיים, שוכחים ממני, זהו, חלה, נגמר. ואתה מרומם את עצמך כאילו אני שווה משהו, אתה כועס? פגוע, כאבטן, ורסר, לא אני. לא כיבד אותי, לא אמר לי שלא לחץ לי יד. זה אני קפקזי. לא לחץ יד, זה שווה דקירה. זה כאבטן. אמר לארבע אנשים שלום, ירד לחוף של הים. אמר לארבע אנשים שלום, מותי לא אמר בכוונה סעדים. לי? הוא שכח מי אני? מה אני מסוגל? זה חיים, כאבטן. 30 שנה אל מצ'ס במעציהו. כאבטן. גם זה סקן, גם לא אמרו לו שלום, לא כיבדו אותו. זהו, הזמינו את כולם, שכחו להזמין אותו. מה, אותי שכחו? שכח מי הזיז לו את הדברים? מי זן אותו מפרד? הוא שכח! חצוף! פרק לו את האירוע! זה גאוותן. אולי תפרק לו את האירוע, אולי לא, אבל את האירוע שלך בטוח כבר פירקת. זה המידה הזאת. איזה. אומר הזוהר, זה יצר הרע. שמתלבש באדם להגביה את רוחו כמו עיסו, כמו שיעור שבעיסה. תתנפח. למה? אני רוצה שתרגיש שאתה הרבה. רק אחד כמוך ייפגע הרבה.
אם אתה תגיד, אני כלום, אני כלום, אני כלום, אני כלום, באמת יתקל, לא יש כאלה, שחקים עוד, נכנסים ככה מושפלים, כאלה נבטנים כזה, שחק ואתה ככה, לא, אני כלום, אני כלום, אני כלום, אני כלום, וזה, והם זלזל בכולם בלב, לא, זה קליפה, זה המשלת ישרים, מביא עליו, זה קליפה, זה עושים גם, גם לעשות מנו פירות יבשים, אל תעשה, אני זה, תיזהר, תאכל אותו יותר גרוע מקורונה, ולא בירה, וירוס, זה גרוע לך, תיזהר, האם מבסודה שם, תיזהר, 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 תיזהר. וכל המבזה עצמו תמיד ולא מתחבד ולא מחפש כבוד מזולתו, אומר הזוהר הקדוש, גם אם ימיתו אותו, חייו הם חיים. לא מחפש כבוד, אני לא מחפש שידברו עליי טוב, ואם ידברו עליי רע, לא נורא. אומר הזוהר הקדוש, לא משנה מה תעבור בחיים, יש לך חיים. אבל יכול להיות לך וילה, ארמונות, יופי, מה זה, מפורסם, משהו, נדיר. ואתה מחפש כבוד? כל דבר קטן בעולם שיהיה נגד הכבוד שחיפשת, ימוטט אותך. אתה תשב בבית מיליונים, אתה נאמבר וואן. ואתה מרגיש נאמבר קרוואן. לא, אין לך חיים. אין לך חיים. אומר הזוהר, ומה מטרת יצר הרע? מטרת יצר הרע להשבית את שמחת האדם ולהנמיך נפשו ורוחו עד כדי שיאבד דעתו. אין לו דעת יותר. לא כיבדו אותי כפרה, לא כיבדו אותי. תראה מה זה, מגיע לי, לא קיבלתי מה שמגיע לי. דעתי פה את הלב, את הנשמה, תראה את הראשון, את מי זרקו אותי? אותי זרקו, אותי זרקו ראשון, תדעי בו את הלב, זאתי הכלבה חודשיים, זה הכלב וזה ארבעה חודשים, זאתי, אני פה שבע שנים, ואלה כולם התקדמו, אותי זרקו. זה שזרקו אותך תודה, אבל זה שלקחת את זה קשה, אתה הולכת ללא נודע, עד זהו, לפי יצר, לפי הזוהר, היצר חדר בך, את מרוסקת. את יעני, את חיה, אבל התגדל והתקדש עלייך כל רגע שאת חיה. את חיה מתה, את חיה מתה. הוא אומר, הזוהר, זה ההבדל בין יעקב לאסבי. יעקב, מה, אני לא עובר? אסב, אתה הכי טוב, אתה יותר טוב ממני, אסב. אתה יותר טוב, מה זה? נשבע לך, אסב, אתה צדי, תן לך, תדע לך את הקודש קודשים, אסבי. והוא, כן, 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 תגיד עליי, תגיד עליי. ואסב בא, שלום עליכם, ואסב בא, מדבר נגד יעקב, והוא אומר לו, אתה צודק, כל מה שאתה אומר לי, שאני פסולת, אני פסולת, אני כלום, אני יותר. מי יצא מבסוט? יעקב. מי יצא? אסב. אומר, למה? זה הבדיל בין יעקב לאסב. יעקב, כל החיים, הלך ואמר, יעקב תזכור, אתה כלום. אתה שום דבר. לא אמרו לך שלום, ברור, מי אני שיגיד בשלום? אני איזה, אם יתקרבו לה, יקבלו קורונה. מה זה יגיד בשלום? מה זה? כולם לוחצים להם ידיים, יעקב לא, ברור, מה זה? לחיצת יד, יש את הפרסומת משרד הבריאות, לחיצת יד מעביר את הקורונה עם הסמל האדום. וזה מדביק את כל מה זה, אני, כולם ימודו גללי, מה פתאום? מה פתאום? כולם זה, כולם זה, כולם מדברים על כולם טוב, איך שמדברים עליי, מורידים את המסכה, מקלל לימודי. לא, זה ברוך השם, ברוך השם. כלום אני. נר עזר, אתה רוצה שהחיים שלך יהיו חיים סוף סוף? רוצה סוף סוף לחיות חי, לא חי מת? תכניס למוח שלך, רונן, אתה כלום. כלום, שום דבר, כלום, אתה כלום. אי אפשר לנצח את יצר הרע, אי אפשר. אי אפשר להתגבר על יצר הרע, אי אפשר לנצח אותו, אי אפשר עליו. אי אפשר להגיד לעצמך, אני רוצה להיות שמח, מאושר, בלי דבר אחד. אם תבינו, להגיד, אני מאחלת לך אושר, הלוואי ותהי שמחה כל חייך, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אני מאחלת לך חיים טובים ושלום, אני מאחלת לך גם שלום וגם להתראות. תאכלי לדבר אחד ביום הולדת, מי ייתן? ותנצחי את יצר הרע בזה שתדעי פלונית, את לא שווה כלום. איך אתה אומר למישהו במהלת? מהיום שתדע כפרה עליך, אני מברך אותך שתדע שאתה אפס אפסים. אתה כלב מת. היה נפגע, נכון?
מה זה נבגל? מי אתה אומר כן? גם הולדת, ואם הוא בסטלה, הלך לך, זהו, מעיף לך בקבוקון של בילוגה, על הפינה של הבילוגון, נגמר. אומר הזוהר, אתה רוצה לאחל למישהו מזל טוב, אומר, יש לו, תאחל לו, אני שמח בך, אוהב אותך, ומאחל לך שתמיד תדע שאתה אפס. שאתה כלום, שאתה תולעת, שאתה פויה. ויגיד לך, אמן, שאני אדע את זה. נער עזר, אחד כזה יחיה, לא צריך להגיד עוד 120, אולי לא 120 שנה, מסכן, איזה 120 שנה. אני מכיר אנשים אומרים לי, הלוואי הקדוש ברוך הוא ייקח אותי, יצור לי את הבית, שייקח אותי כבר. אתה רוצה 120 שנה טובים? תגיד לעצמך כל יום, אה? אני כלום. כלום אני. כלב מת אני. בזוי אני. דוד המלך היה גדול? היה גדול דוד המלך. קודש קודשים דוד המלך. ראש השל ישראל, דוד המלך קודש קודשים, רגל רביעית במרכבה דוד המלך, עושה קידוש שבא משיח על שולחן כבוד העני, קודש קודשים. מה אמר דוד המלך? אני תולעת ולא איש, בזוי אני, אני בזוי, אני כלב מת. אני לא מספיק שאני כלב, אני גם כלב מת, וכלב מת איזה סירחון יוצא כלב, אני כלב מת. אחד כזה באים לפגוע בו, הוא לא נפגע, למה? ראית פעם, אומרים לכלב שטוק, הוא נפגע, ראית פעם, אומרים לכלב שטוק, שטוק, תעמוד בפינה, לא, אבסוד. אז הוא לא, אומרים, הוא אומר, אני כלב מת, אני מסריח, אני לא רק כלב, אני כלב מת, אני כלום. בזכות זה 70 שנה, כל מה שעבר היה כותב רק שירים. זה לא עכשיו איזה מישהי נפרדה ממנו, הוא לוקח דף ועט, יושב שבוע בשירותים, עושה מקלחות, עושה זה, או כותב שירים. למה עזבת אותי, אני לא יכול בלעדייך, החיים שלי מתים בלעדייך. לוקח לחן של איזה קליפה מטורקיה, ועושה לחן עממי טורקי, ועוד כמה כינורות וכמה שופרות, ואתה רואה, דיכאון. לא, זה דוד, עזבו אותו, מה אמר? מזמור לדוד, השתבח שמו אבא שעזבה אותי. מה היא צריכה אותי? איזה קליפה אני? מה הייתה? מה היא מההתחלה הייתה איתי? בכלל מבין אותה זאת. משוגעת על כל הראש זאת. מה היא מצאה בי? ג'ינג'י כזה, מה היא מצאה בי? כזה כלום הזה, מה? אומרים עליה ממזר, אולי, מה היא מצאה בי? אבא, תודה שהיא עזבה אותי. יאללה יותר טוב, יאללה יותר טוב. חייה. הם אנשים יושבים בצוהר, עושים לך סימנים, סימן, סימן, איקס, סימן, סימן. כותב לך משפטים בגמרא, אין דברים. אין מחיר לחופש! אם תצא, אני מרוצה! סיפרו לי הבן אדם בכלא, כתב מעל הראש, כתב, אל תשליך אני להצקנה! שתבח! קרלות כוחי, אל תעסקני, אני יודע, איזה דבר שמה, איזה דבר שמה לאן, דוד המלך יושב בכלא ושר לשיר, אומר לבורא עולם, אבא, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום, ואבא, זה שעכשיו ברחתי ממנו וזה אני שאני פה, זה כדי שאבא שלי, הבן שלי לא רוצה, אבא, כפרה לך, אבא, זה טוב, חייך, אני כלום. כלום. מבסורתי ממה? מבסורתי, את עשירה לשעבר זו. עשירה ציון. אם לא נחיה, אם לא, תבינו, אם לא נבין את השיעור הזה לכל החיים, זה השיעור של החיים זה. יש לך כיפה, אין לך כיפה, יש לך זקן, זקן לבן, זקן צהוב, זקן, יודע מה, זקן סגול. יש לך כיסוי, אין לך כיסוי, אני יודע מה יש לך, טוב שיש לך ראש, פחות ראש יש לך. זה שיעור לכל החיים זה. חרפת אדם, מה אני? בער הייתי עמך, בער הייתי, אני אבא, תבין, אני אדם הכי מטומטם בעולם, אבא. אני? בהמות אני, אבא, אני כמו פרה, אני. נראה את הגמרא, הלוואי תחשוב שאתה כמו פרה. הלוואי תחשוב שאתה כמו פרה. יש חיד הקדוש, אך, יש חיד הקדוש מביא על אליהו נביא, אך, איזה סיפור זה. ולפי שנייה אחת נגיע אליו. לא רק הפרה, אנחנו מבינים בכלל מה פה הזוהר רוצה ללמד את כולנו. אומר הזוהר, אתה יכול להתגבר על תאוות, אילן, אתה יכול להיות גיבור על יצרו, על הכל.
אבל עדיין יש בך יצר, לא יעזוב אותך. איפה הוא ייכנס אליך? בשמחת חיים שלך. בכבוד שלך. בלהגביה לך את הרוח. לעשות אותך שווה משהו. כדי שביום אחד יגיע, ומישהו ככה פחות יכבד אותך, חמך יישב בראש של השולחן, ויגיד, יאללה, איזה שידוך היה לבא שלי לפניך. בא לך למות. אתמול הבאת לו 20,000. אתמול שמת לו 20,000 פעם רביעית בשנה. פתאום אומר לך, איזה חתן היה לי לפניך. חבל, טעיתי. מה, אתה אומר, קורא לו קדיש, אה? קורא לו קדיש, אה? ואתה אומר לו, חמי, אני יכול ללכת גם עכשיו כפרה עליך. קח אותה בחזרה. קח את הבת שלך בחזרה כפרה. הבת שלי, שלך. הבת שלך, שלי, קח אותה. תן לחץ. קח אותה. אומר הזוהר, אבל אתה יכול להגיד לחמך, אתה צודק. כנראה שלא הבאתי לך מספיק. אתה צריך עוד. אתה צודק, אני כלום. כל החתנים שהיית מביא לו יותר טובים ממני. אתה מבסוט, חייך. אתה מה קרה? אתה חי, הוא מת. בא לו למות. אבל אם אתה עונה לו, אתה מטריף אותו, אתה מדליק אותו, אתה מאכיל את המאכל שהוא ניסה לאכול בו. עכשיו אתה נשארת רעב. למה? כי אתה הרגשת שאתה שווה משהו. אם היית מבין מה שהבאתי לו, השם נתיים להביא לו, זה לא אני. ומה שהוא אומר עליו, הוא צודק, אני לא שווה כלום, היית יושב מבסוט. וואלה, אתה צודק, חמי, איזה חם זכיתי, כפרה עליך. נחש משקפיים, כפרה עליך. איך זכיתי, כל העדשה מיקרוסקופ, כפרה, איך זכיתי. חכם חנוכה, לא יודע שתי הלכות, איך זכיתי. איך זכיתי בחייך, הבת שלך בכלל כפרה עליה, סינדרלה בלי נעליים, כפרה, איך זכיתי. איך זכיתי, איך פוקאונטס, איך זכיתי. איך זה, אתה צודק, מה אני, הבת שלך, מה זה, אני לא יודע איך התחתנה איתי, תראה איזה מכוער אני, צ'י. נער עזור, אתה תחיה איתה, לא תחיה איתה, לא משנה, אתה תחיה, לפחות תחיה. בהמות אני, כמו בהמה אני. אומר החידה, איתה במדרש. שאליהו היה הולך עם רבי יהושע בן לוי ואמר לו, בוא רבי יהושע, בוא אליהו יראה לך משהו שתבין כל החיים מוסר. אמר לו, בוא ראה קיבוץ גדול של אנשים. בוא תראה קיבוץ, אנשים מתכווצים בענק, תורים, תור, מה זה תורים? ראית איקאה, פתחו את איקאה? כמה עמדו? 2,500 איש, כאילו לא ראו מזדגות וסכינים שבועיים. כן, כאילו, כאילו אין להם מיטה ומזרון בבית. מבסוטים, עומדים באיקאה. כן, ברוך השם השבדים, כן? אומר לו, בוא תראה, ואומר החידה הקדוש, מראה לו תור מלא, שמחכים אנשים לחנות, אחתי, ודוחפים זה את זה, ומחכים להיכנס זה אחר זה, ונלחמים ונעמדים וצועקים וזועקים ורוטפים ורוצים. אומר לו, ורואה אתה את כל הקיבוץ האלה, את התור הזה, אתה רואה את כל האלפים פה? אומר לו, כן אליהו הנביא, כן, מה זה? אומר לו, ראה בני, שכולם מחכים לחנות זו שמוכרת בשר כלב. אתה רואה למה הם מחכים? הם מחכים לבשר של הכלב, לרגל של הכלב, גרון כלב, חזה כלב, האחוריים של הכלב, אלה כולם מחכים לבשר כלב. אמר לו, לזה כולם מחכים, רבי אליהו? אמר לו, כן רבי יהושע בן לוי, אלה כולם בתור נלחמים בשביל לקנות בשר כלב קילו ב-100 שקל. אמר לו, גם בשר כלב, גם טמא, וגם 100 שקל לקילו. וככה עומדים, אמר לו, כן. אמר לו, בוא אראה לך רחוב ליד, עוד דבר. הלך איתו, המדרש מביא, והראה לו. ואמר לו, הוא בוא ראה חנות זו. אמר לו, איפה? אמר לו, זו. אמר לו, מה זה? אין פה כלום. אמר לו, ראה שחנות זו ריקה מאדם, ואין איש עומד, ואין איש מחכה, ואין איש קונה. אמר לו, ויש, מה יש שם? אמר לו, ופה מוכרים עגל בריא, שמן, טעים וחלק וכשר.
אמר לו, ואומר לו, וליטרה קילו בשקל. ואין איש קונה. חנות שמוכרת כלבים, שחוטים, ארוגים עם כדור, עם סכין יפני, קילו 100 שקל. תמה, יקר, מסריח, לא אכיל, לא לאכילה. אבל עגל שמן, בריא, אנטריקוט, פילה, נהייתי רעב, צלי, ככה, לפני כאן ראיתי צלי על השולחן, אם לא הייתי עורך שם, הייתי אוכל אחרי צלחת. התביישתי, מה אני אעשה? אני התביישתי. מה, כמה שקל? קילו שקל. ואין איש קונה. אמר לי רבי יהושע בן לוי, ומה כך? מה זה? לא הבנתי, תסביר לי. אני, עם כל הכבוד, אני לא מבין מה הולך פה. אמר להם. אמר לו ככה בני אדם בעולם. בשביל כבוד צרוח ישלמו מאות שקלים. אבל בשביל להיות כשרים, לא יחכו בתור ולא ישלמו שקל. לא מוכנים. לא רוצים. לא רוצים להיות פשוטים, כשרים, לא רוצים. רוצים להיות כמו כלבים, פני הדור כפני הכלב. אמר לו, זה רבנו, זה מה שאתה רוצה להסביר לי? אמר לו, כן. אמר לו שכלב הוא נובח. מה הכלב עושה? רוצה להפחיד את כולם, נובח! מה הכלב עושה? מפחיד! כלב אסור לאכילה? וכלב, כלב מה הוא? כלב הוא מה? כלב איך הוא? מה הוא? איך הפנים שלו תמיד? תמיד מרתיע כזה, מחפש כבוד כזה, כולם רוצים, עומדים בתור בשבילו. אומר המדרש, והפרה מה היא? לא רק שהיא קשרה לאכילה. הפרה היא לא מפחידה. ראית כלב מה עושה כל הזמן? וו, וו, וו. הפרה מה עושה? מו, מו, מו. הפרה קוראת לאנשים, בואו תחלבו ממני. בואו תשחטו אותי. פרה מבקשת, תחלבו אותי. זה הבריאות שלי, שאתם חולבים אותי. אתם מוציאים ממני את החלב, אני מביא חביל, אני אביא חלב יותר טוב. תחלבו אותי. קחו ממני. שחטו אותי, תאכלו אותי, תברכו עליי. על כלב, מה? לא מברכים. עליי תברכו. למה? כי אני יודע, בהמות אני בהמה. מי? אני כלום, אני פרה. אומר המדרש, ולכן, ספר תורה שהוא גבוה מכל הספרים בעולם, נכתב על פרה דווקא. שבחייה רוצה שיחלבו אותה, וישחטו אותה, ויברכו עליה, ועליה, כי היא כלום. והיא מרגישה שהיא כלום, לא מקפדת, לא ברוגז עם פרה אחרת. זה שחולב אותה, היא באהבה נותנת לו, תחלוב אותי, תהנה ממני. עליה כותבים ספר תורה. הנה ספר תורה עומד פה. על מה כתוב בספר תורה הקדוש הזה? לא על אור של בן אדם, וגם, גם לא על אור של כלב, ובטח לא על איזה אור של טמא. ספר תורה כתוב על אור של פרה. למה? אני כלום. תחלבו אותי, תשחטו אותי, אני מו, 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 אני לא נובחת. אני לא מפחידה, אני ההפך, אני נעימה. אני איפה, תקחו אותי, אני עולה. אני כלום, אני לא שם משהו, אני לא... אני, בהמה אני. כל היהדות של האדם זה השיעור הזה. כל הניסיונות שלך ביום יום ככה, עסקים, חברים, אישה, חברים, ילדים, חברים, הכל, הכל. זה השיעור הזה. זה השיעור הזה. עיניים רמות! טוב אני ממך! שנאת השמי. והן בזוי ושנוי אצל השם, יותר מעיניים רמות של האדם. שאני בטוח שאני יותר טוב ממך, אסתכל לך מלמעלה. מה עשית? מה עשית? מה שאתה עשית אני שכחתי. מה שאתה יודע אני שכחתי. מה שאתה... מה זה? הוא רק מתחיל. שנה יצא מה... מי הוא? מה זה? הוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע... הוא מזלזל בו, עיניים רמות, הגאוותן. שרוח. חושב שהוא טוב ממישהו אחר, אה? איזה כלב. יורד על הפרה.
ואין שנוי אצל האדם יותר מהמבזה והמקלס והמתגאה והמתרומם והמרומם על אחרים. אני יותר טוב ממך, מה זה? מה אתה? מה אתה? אתה כלום, אתה תינוק, אתה יש לך חלב על השפתיים. נהיה לי טיפת חלב. שתלה, אני הבן של, אני מיוחס. אני, השם משפחה שלי זה שם משפחה, שאתה יודע, של הקדושים. אומר הקדוש ברוך הוא, חתיכת גאוותן אתה, אין לך טיפת גרם מהקדושים שהיו לפניך. רק אתה משתמש בשם שלהם, בזוי שכמוך. מוכר לך נרות ב-1,800 שקל. מוכר לך שמן שהוא ישב עליו. השמן הזה כולו חמוץ אחרי שישבת עליו. מי אתה שתגיד לי שאתה מוכר את השמן, את היין שישבת עליו? מי אתה? מה אתה? אליהו הנביא? אליהו הנביא היה כלום, אמר על עצמו כלום. דוד המלך אמר על עצמו, אני כלב מת, אני, מה אני? ואתה תגיד לי, אני ישבתי על היין, הייתי סנדק עליו. קונטיינורים של בקבוקי יין ישב עליהם. זה היה אני, הסנדק כבר 5,000 שנה הוא סנדק. אני בן של, אני שם משפחה שלי, זה, אתה יודע... בזוי שכמוך, גאוותן, מנצל את המעמד שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, עדיף לי בחור שלא למד, לא יודע פסקה אחת, לא יודע ללמוד גמרא. הוא לא יודע מה בא לפני, משנה או גמרא, הוא לא יודע מה, הוא לא יודע, הוא אפילו לא יודע שהעמוד הראשון זה הוא לא יודע שזה מתחיל מבית, הוא לא יודע, אבל הוא לא מתגאה על אחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב לי מחכם ומתגאה. ועל זה אמר רבי עקיבא, שאני רואה את תלמידי חכמים, רוצה לנשוך אותם נשיכה של חמור. למה? אומר המדרש, אומר התוספות, כי הולכים בגאווה. הוא מתגאה שהוא בן תורה. הוא מתגאה שהוא פתר קושייה. במקום להגיד, השם ענה לי, עשה לי, הלך ככה, נפוח, מנפוח ככה, הלך ככה, אני הקושייה שלה, אני פתרתי את הקושייה, אני מגביע את הכובע ככה, דרך עם הבלורית ככה, זה הלך, אני אומר רבי עקיבא, זה נתן לו, רוצה לא לתת לו נשיכה של כלב, אני רוצה לשבור לו את העצם על זה שהוא מתגאה, על זה שהוא גאוותן, על זה אני לא אוהב אותם. והרי בפני כל העולם, המתהלך בדמות, מי שהולך בדמות של יעני בן תורה, ומתגאה, בזוי ובזוי תורתו. תראה עכשיו בן תורה נכנס לאיזה תחנת דלק, ומתגאה על כולם, מתנהג בגאווה, זוז, יש לי, זוז. אומרים, תראה את זה, זה בן תורה, עדיף להיות חילוני גמור, לאכול שרים סימבי שבת, ביום כיפור שחל בשבת, ולא להתנהג כמוהו. ועל זה אמר רבי עקיבא, אני רוצה לנשוך, לפרק אותו. כי אולי יש לו תורה, אבל הוא מתגאה במה הוא שווה. הגמרא אומרת, יש חולי קשה ושלושה קשים מכולם, והכי קשה מהם זה פוליפוס. זה חולי שאדם כולו פצעים, ומרוב שכולו פצעים, מה זה מגש פיצה? פצעים, יעני פצעים, אבל שדולפים החוצה עם ריח. זה החולי הכי קשה. ואמר משה רבנו, ומרגיש שאני בזוי ממנו, אני יותר מסריח ממנו. אדם יושב עם פצעים, מסריח, אי אפשר להתקרב אליו, אתה 400 ממנו, אתה... זהו, אתה קריאת שמע של המיטה. ספק אומר מודה אני בבוקר. ואומר משה רבנו, אתה רואה את זה שיושב כאן ואתה חושב והוא מסריח מהמחלה שלו? אני יותר בזוי ומסריח ממנו, אני משה רבנו. אומר הקדוש ברוך הוא, ורוחו של משה, כך היה בה. כך הוא הרגיש, אני בזוי. ועל הבזוי שהיה בו, האיש משה ענב מכל האדם. והענב מכל האדם, תורתי יקבל, הוא יקבל את התורה שלי. למה? הוא מרגיש שהוא בזוי. אני לא שווה. יושבים 10 רבנים, הזמן שלנו קצר,
היום רק אחד ידבר, ידבר הרב ישראל, תעלה. ויושב אחד מהם ואומר, הרב ישראל ולא אני? הרב ישראל ולא אני? הוא לא אני. 7 שנים בתורה. אני קצת יותר ב-10, 17. ככה, הרב ישראל ולא אני ככה. ככה, הרב ישראל ככה. זה אין צדק, אין צדק. בא לו למות. בא לו למות! כל התורה שלו סדרה אחרה. כל התורה שלו שם המוות היא. או שם חיים התורה, או מה היא? שם המוות. משה רבנו מה יושב שם, וקוראים לאחד שחזר בתשובה יומיים לדרוש מההתלהבות שידרוש, משה היה אומר, יא ישתבח שם, בוא נראה מה הוא מחדש, איזה כיף שהוא דורש, ולא אני, אני בכל עניין, אני גמגם, אני לא יודע מה להגיד, נשכח, איזה כיף שהוא מדבר, אני למד ממנו. הקדוש ברוך הוא, אתה שאתה מרגיש ככה, בוא תעלה להר, בוא, 40 יום תעלה, יהיו מזיקים, שדים, מה שאתה רוצה יהיו, שדונים, מה שאתה רוצה יהיו, הכל יהיו, אתה רק תגיד מזמור, רק תגיד את המזמור, בוא, תעלה אליי 40 יום, אל תדאג, אני אשמור עליך, בוא, למה? כי אתה יודע שאתה לא שווה כלום. ככה עובדים על היצר. תגיד לעצמך כל דקה, אני לא שווה שום דבר, אני כלום, מה זה? לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי, מה זה? זה שעכשיו אמרו לי שלום, איך אמרו לי שלום, אני לא יודע, זה שחיבקו אותי, אהבו אותי, וואלה, זה מתנה זה. זה שעכשיו מישהו אוהב אותי, לא יודע איך, לא יודע איך הוא אוהב אותי, מה שלא אוהבי, תראה איך אמרתי, מה שלא אוהבי, מה זה? אמרו לי שאני יפה, אני יפה, זה מכוער, אני יפה. מה זה מכוער? מסתכל למראה, אני נבהל. מה זה? מה זה? מסתכל למראה, אני... כמעט שבת, מה זה? אני יפה, תראה איזה אב, מה זה? תראה איזה, תראה איזה גבה, מה זה? מה זה? מה זה? דולצ'ה. מה זה? מה זה? אני מה אני? אני מה זה? אני אצבא ואני מה אני? מה זה? אני... איך הוא מסתכל? איך הוא אומר לי בכלל שאני... אחד כזה אומר את התורה, איזה חיים יש לו, איזה חיים, חיים. אבסורד. למה? אם הראי לו מכוער, מה הוא יגיד? צודק, אני מכוער. יגידו, יפה, יפה, אני יפה, וואו, תודה. באמת אתה חושב ככה, וואו, אתה הראשון שחושב. לא ידעתי, אני באמת יפה, כן, וואלה, תודה, אתה מחמיא לי, אני חשבתי שאני חיוך, חשבתי שאני ההוא מהסרט הזה פעם, לפני שחזוב תשובה, הסרט נקרא 300. והיה שם איזה גיבן אחד, היה לו פרצוף השם ירחם. כן, הוא היה נראה השם ירחם, יעני, זה לא בריאה של השם, זה אחד שהיה בתוך מכונה, יצא מהמכונה, עבר למבחנה, מהמבחנה יצא לעוד איזה מקום, עבר את הקורונה, עבר את הווירוס, נהיה מוטציה ואתה פיצלמו אותו, זהו. אדם צריך להרגיש ככה, אני מכוער. עומד בתור, באו לעקוף אותו, אומר לו, אני עם כל הכבוד אני לפניך, אתה יודע, כפרה עליך, מה זה יודע, ברור לי, חיכיתי שתבוא. מי אני, מה אני, תעבור. אני לא שווה כלום, מה אני. מה, לא שווה כלום. יש לי בחור, אברך, היה לו מכוניות פאר, שהוא חזר בתשובה, מכוניות פאר. היום הוא נוסע על אוטו, אני חושב, במחירון אין את המחירון של האוטו. אם ימכור את זה בחלקים, אולי יקבל 20 שקל על כל צמיג, ואולי הרדיו דיסק שם, שיש לו שם 75 שקל. נגיד עוד 20, כי יש לו גם בלוטוס. הדלק במחל שווה יותר מהאוטו. אני אומר לו, תגיד, למה אתה נוסע על כזה אוטו? אומר לי, רבנו, אני עובד על המידה של הגאווה שלי. אני יודע שיסתכלו עליי בחוץ עם אוטו כזה, טמבון שבור וזה, יגידו שאני שום דבר, אני כלום, מסכן. אני רוצה להרגיש ככה, כלום. בזמן שאני יודע שיש לי הכל. כי אם אני יודע שיש לי הכל ואני ארגיש שיש לי הכל, אני אשאר בלי כלום, רבנו, עזוב, עדיף. מה, ראית אדם עושה עם פרארי על הכביש? אתה עושה איתו טעות? בא להראות לך, אני יש לי פרארי! ואיך אתה אומר לו? סעק הפרסה, אבל יש יותר. הלוואי ייתן לך שוטר, הלוואי יפוס לך שוטר, תשאר פרארי בחניה, בלי... יש
יש לו גאווה, יש לו גאווה. חושב שהוא עכשיו שווה, אתה מבין? בחורה יפה, יכולה אומרת לך, אתה לא, אתה, יאללה, יבוא אחר. אבל בחורה שחושבת שהיא לא יפה, שהיא אומרת, אני לא נראה טוב, אני לא, זה תועל לך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני גאה בך. שאת חושבת שאת לא נראה טוב. יש לי בת משפחה, שאני מאוד אוהב, יש לה ביטחון עצמי מאוד נמוך. תמיד אומרת, אני לא נראה טוב, אני... ככה, הגוף שלי ככה, מי ירצה אותי ככה, אני ככה, כל הזמן היא אומרת, אני הפנים שלי, אני לא בטוחה בעצמי, מי ירצה אותי, מי ירצה אותי, מי ירצה אותי. קיבלה בחור שכל היום אומר לה, אין יפה עמך, אין יפה עמך, בכל העולם אין בריאה יותר יפה עמך. והיא אומרת, איך אתה אומר שאני יפה? אני לא יודעת, אני לא... איך אתה אומר שאני יפה? אני זכיתי, כל היום בוכה. בוכה, אומר, אני בוכה, זכיתי, בוכה, זכיתי, מה? הוא חושב שאני מלכת היופי. אני אומר את הפעמים, מסתכל על הטלוויזיה, תראה איזה יפה היא, לא רוצה לראות. לא חמד, לא צריך, לא איזה יפה בן תורה, לא רוצה לראות, למה? את הכי יפה. אתה קורא לה, הנפש לה מתרוממת, למה? כי היא יודעת בתוך עצמה אני כלום. והם מרימים לה. אז היא מרגישה פתאום טוב. תאר לך אחת שמרגישה שהיא הכי יפה? נאמבר וואן? ובלי כוונה הגבר שלה עכשיו הסתכל הצידה ואמר, יואו, איזה יפה. גמרת. היא יפה יותר ממני, כולה מנותחת, כולה מנתנים. הגאווה תפארין, ששרפת הלב. למה? יש לה רממות הלב. איך אמר לי פעם בחור שחזר בתשובה? בחור יפה? אמר לי הרב, אני יודע, חזרתי בתשובה, אני... נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. אני לא יפה ולא כלום. אמרתי לה, איך אתה לא יפה? תראה איזה יפה. אתה אומר, לא, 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 אם אני חושב שאני יפה, זה אוי ואבוי לי, אני עם כיפה, אני אעשה שטויות. אל תגיד לי שאני יפה. תבוא אשתי, תגיד לי שהיא יפה, אני אשאל אותה כמה שנים ראשונות אם היא בטוחה, אם שתסתכל פעמיים טוב טוב שתהיה בטוחה. רק אחרי כמה שנים, אם עדיין תגיד לי שאני יפה, אני אקבל. אבל עד אז אני לא רוצה להרגיש שאני יפה, שמה עם הכיפה הזאת יפה, אני לא אעשה לא יפה להשם. עזוב אותי. לא רוצה להרגיש שאני יפה. תראה, אנחנו כבר ככה, שעה. על נושא שאני אמשיך אותו, אני אמשיך אותו מחר. אני בעזרת השם מחר פתח תקווה, אני אמשיך אותו. חייב להמשיך אותו. יש פה עוד, יש פה, הכנתי ממתקים, ממתקים, מה זה ממתקים? אתם ברוך השם, אתם מכירים את התפוח הזה שטובלים אותו בתוך הסירופ הזה, שזה נהיה התפוח עם סוכריה? מכיר את זה? ביתר לתני יום עצמאות? שהייתי קטן היה, אני יודע, השנה לא היה, אני היום העצמאות חגגו כולם במרפסת, אני יודע. כולם אכלו תפוח בדבש, לא? אבל היה, זה השיעור הזה, זה יותר מהממתק של סוכריה. יש כאלה מבסוטים, מגיעים לתפוח, כאילו לא רואה תפוח 10 שנים. זה הסוכריה, זה השיעור הזה. נמשיך אותו. איזה דברים מתוקים יש פה. איזה דברים טובים, איזה מתוקים יש פה. נמשיך את זה מחר בעזרת השם. זה רק חלק א' לשיעור של היצר הרע הזה. אנחנו נמית אותו, אנחנו חייבים להמית אותו. אם לא נמית אותו, ימית אותנו. הוא רוצה להעמיד אותנו שאנחנו שווים משהו. אנחנו נראה לו שאנחנו לא שווים כלום, מה אני? כלב, כלב חמת אני, מה אני מסריח, אני כלום, אני... אתה לא יודע ללמוד, אני לא יודע ללמוד. מה שאני עושה פה זה לא, אני לא יודע מה אני עושה. סתם מבלבל את המוח, מה אני? אני מה אני יודע ללמוד, אני... מה אני יודע ללמוד? לא, אתה מה, אתה אפס, אני ברור שאני אפס. למה חשבת שאני? אחת זה השם, מה זה? שתיים זה לוחות הברית, שלוש זה אבות, ארבע זה אמהות, מה אני, מה אני, מישהו, מה אתה? אתה מכפר עליך, אתה גאון. אני כלום, מה זה? ואין אהבה לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בחיי, ואין האומץ על הקדוש ברוך הוא, מי מתבזה? ושמח בביזיון שלו. בעיני העולם גדול הוא, בעיניו קטן הוא, ומבזים אותו ומקלסים אותו, ומשפילים אותו ורומסים אותו, ואומר צודק המשפיל כי כלום אני. אהוב השם. אהוב השם. אתה אהוב אצלי, אומר השם, בוא אליי. בוא, בוא, בוא כפרה, בוא אליי, בוא.
come to me. להמשיך את השיר הזה. אם נבין שאנחנו כלום, בכביש, במעבר חצה, בבית ספר, בלימודים, בצבא, בישיבה, בכולל, בניסויים, כלום, הכל, הכל. את צודקת, שם לא עופר לוי, את צודקת, הטעות היא שלי, את צודקת, רק תסתמי כפרה, לא תסתמי, דברי, תנגני כפרה, מה נגיד לך, שהיית קטנה, היית אוהבת לנגן בגיטרה, היית עושה חור בראש לאבא, עכשיו חור בראש לי כפרה, תסתמי כפרה, זה אני אגיד לך, אני אגיד לך שאני צודק, אני מה, אני צודקת. תאר לך אם היינו מבינים את זה, כמה רציחות היו נמנעים, אה? כמה דקירות, כמה זה, כמה פגיעות, כמה אנשים דום לב פתאום, למה? פגעו בו, הוא לא יכול לחיות עם הפגיעה הזאת. למה? אה? למה? ראית בלון? נפחים, אף, שמים לו סיכה קטנה, התפוצץ, אף. התנפחת. אתה כמו השיעור שבייסה אתה. אתה התנפחת, היית צריך להבין, אני כלום מצא, תהיה מצא. מה זה מצא? 40 שנה בבוידם, אתה מוציא אותה. קריספי, פריחה. מה, אין לה ירק, אין לה ירק, סליחה, אין לה, לא עובש, כלום, למה? היא לא מתנפחת, היא נשארת, כלום. מה אתה נובח? תראה, תעשה מו. שוחטים אותי, חולבים אותי, מו. יברכו עליך ובסוף גם יקראו לך ספר תורה, גזה, בהמות הייתי, אני בהמות. אני מהיום מבין, אני בהמה. לא משחק אותה, אני... יש לו גאווה, סמרטוטים כולם, אלה תלמידים שלי, אלה למדו ממני, חיכו אותי, מחכים אותי, חקיינים. גאוותן, שואל. אני כלום. זה בשבילי השיעור הזה, בשבילי, אני לא חס שלום, לא דיברתי על אף, אני בשבילי. ביתר אלית, אני שמח להיות כאן. אני אומר לכם, השיעור הזה שייך למי שנמצא כאן, למי שהפיץ אותו, ובעיקר למי שארגן אותו, למי שדאג לכל המערך הזה שיגיע לפה היום. כל זה זכות שלכם לעולמי עד. כל בן אדם עכשיו אחרי השיעור הזה, שיפגעו בו והוא לא ייפגע, תבין, אתה יחיית לו את הנפש בשיעור הזה. כל עכשיו, בן אדם שעכשיו בא לענות, בא לפגוע, בא להחזיר, בא לנקום, בא לנטור, והוא לא יעשה את זה, למה? הוא שמע שיעור עכשיו, הוא שמע את השטויות שדיברתי פה, כן, מהתורה. אה? הוא אומר, אני שמעתי את רונן שאולוב, אני עובד על עצמי. אם הוא לא היה שומע את השיעור והיה ממשיך רגיל, היה חי מת. בזכות שיעור אחד, קטן. עכשיו הוא חי, רצו להמית אותו, מי שרצה להמית אותו ימות, וזה שרצו להמית אותו, זה החי הזה שרצו להמית אותו, חי. פעמיים חי. למה? פעמיים חי, לא צדיקים, נהיה צדיק. זה חי. עם ישראל חי. יכול לשיר חופשי, חי, אני חי. למה? אני כלום. כלום. שאתה כלום, אתה מלך. תזכרו את זה. כלום, חף, למד, מם. תהפוך את הכלום, מם, למד, חף, מלך. רוצה למלוך? כלום. זהו. ביתר אלי, את האהובים שלי. תודה רבה לכל מזמיני הערב. שהשיעור הזה כולו מוקדש ל... לעילוי נשמת דוד בן שושנה. משה בן חנה. מי פה מזמין, מי פה הזמין את הערב? אליה. אתה? ומי עוד פה יש עוד מישהו? רק אתה? מאור. אז אני רוצה לברך אותך ואת כל הסובבים שלך, אליה, מאור, כולם, כולכם. כל מי שעזר, תמך, ארגן, השתדל, נתן ועשה, שזכות זאת תהיה לכם לעולמי עד. שהשיעור הזה יתקיים בכם, בזכות שהשיעור הזה שייך לכם. וכל מי שיתחזק מהשיעור יהיה לכם זכות לעולמי עד. וכל אשר תעשו, בזכות השיעור הזה המצווה הזאת תגרור עוד מצווה ותביא אתכם לעשות עוד מצוות ולהתחזק בתורה ובמצוות מהטעם ועד עולם אמן ואמן. כן צדיק, שיהיה לה לידה קלה כדר נגולת, אמן. רוצה להגיד לכם משהו לפני שאני מסיים. אנחנו כל כך כועסים על הכבוד שלנו, כל כך כועסים שפוגעים בכבוד שלנו.
לפעמים אני רואה אנשים שכועסים שפוגעים בכבוד שלהם. זה בשיעור הבא, ככה, מחר אני אדבר על זה, אבל משהו קטן רוצה לתת לכם. אמר הזוהר הקדוש, כותב, אם קמו עליך, שב! אבל אם קמו על אביך ועל תורתך, קום ואל תשב. קמו עליך, שב. על התורה שלך, אמפי אתה, איזה תורה? לא, שב, שב! אבל אם קמו על התורה של בורא עולם, אל תשב. יש אחד, רשע מרושע, שבתוכנית שאני לא יודע איך אנשים רואים אותה, אני לא יודע איך אנשים רואים, השם יחזיר אותם בתשובה, אני משתדל לשמור על הפה שלי ועל על, על הכעס שיש בי לקום עליהם, אבל יש איזה אחד כנראה שהוא שונא דת וישראל, וכנראה שאלה שעושים את התוכנית הזאת יותר שונאים דת וישראל. יש תוכנית שהתחילה לא מזמן, ימים, נקראת הישרדות. ובתוכנית הזאת היה שם בחור שרצו להדליק אש, לא היה עם מה להדליק, אז הוא הציע בוא נדליק את האש עם תהילים. עם אח שימו. ונתנו לו? לא נתנו לו, הייתה שם מישהי שאמרה, מה זה, זה הדת שלי, איך אתה ככה מדבר? מה זה, זה, אמר לה, לא, צחקתי, זה היה בהומור, אמר לה, על דברים כאלה לא צוחקים. אבל בפרומו של הישרדות, שידרו שהוא רוצה לשרוף ספר תהילים. ואתה יודע מה אני אומר? את מה שאמר היום חבר הכנסת, איך קוראים לו מהליכוד? דודי? דודי אמסלם. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני אומר לך, האיש הזה קנה עולמו ברגע. הוא לא חובש כיפה, אבל יש לו דעות של אהבת השם וישראל. תקשיב, אני רוצה להגיד לכם משהו על האיש הזה. והוא אמר דבר שאני אומר אותו, אמרתי אתמול ככה בשיעור ככה, איפה זה היה שככה אמרתי? מעלה אדומים. אמרתי אתמול לאמא שקברה את הבת שלה, אמרתי אני רוצה להגיד לך מה כואב לי. אין ערבי שידבר על לשרוף קוראן. אין נוצרי שיגיד לפקוע באפיפיור או בניו בייבל שלהם. אין דת בעולם שיקום מישהו מהדת שלהם החילוני ויפגע בדמות רבנית. לא תשמע בחיים שום מוסלמי אומר לך לזרוק את הקוראן או לשרוף מסגד. אין אצלהם את זה, יש להם כבוד לדת. ואצלנו יהודים, לא יהודים, זה ערב רב, בעלי התוכנית, מי שהפיץ את הסרטון הפרומו הזה, מפיצים פרומו שידליק את כולם. למה? כי היה שם בחור שרוצה לשרוד על ידי שהוא רוצה לשרוף את התהילים של דוד המלך הקדוש. אתה יודע מה עזב את הבחור? איך אפשר לשדר את זה? איך אפשר לראות את הערוץ הזה? איך אפשר לראות תוכנית כזו? איפה הלב? וכולם שותקים. קם אחד, דודי אמסלם, שם ישמור אותו, יהודי פשוט, אמר דבר הכי יפה בעולם. איך אפשר לתת יד לדבר כזה, לבזות ספר קדוש, תהילים הקדוש, שלכל יהודי, לגויים יש אותו בכיס. ואני אומר לכם, מלכות תהפוך למינות. כל המלכות הזאת יש לה כפירה. כי אם היה אומר שם בהישרדות, בוא נשרוף ספר קוראן, היו כותלים אותו בהישרדות, ולא היו מפיצים את מה שהוא אמר לעולם. אבל תהילים אפשר להגיד. על התורה אפשר לצחוק. את התורה אפשר לשרוף. את התורה אפשר לבזות. את תהילים אפשר לבזות. בני תורה אפשר לבזות. תורה אפשר לבזות. אבל קוראן, לא. ואני גאה בערבים. אני גאה במוסלמים. שלא ייתנו שיבזו את הדת שלהם. לא ייתנו שיבזו את הרבנים, את השייחים שלהם. הם לא ייתנו, יש להם כבוד לדת. בין הוא חילוני, בין לא, הוא מכבד את הדת שלו. ואצלנו חילונים רומסים את הדת, ובני תורה שותקים. קנה את עולמו דודי אמסלם. קם ואמר, לא ייתכן שדבר כזה יתקיים. אני מבקש להוריד את הפרומו, להוריד את החלק, וקם והתקומם עליהם. בלי כיפה וזקן. וזה מה שאומר הזוהר, אם קמו עליך, שב! אם קלם על הלוקים שלך, קום ואל תשב, שאתה מבניי אתה. אתה אוהב את השם אתה. כועס על הכבוד שלך. תיכעס על כבוד השם, לא על שלך. כי כבודך הוא כלום, וכבוד השם הוא הכל בעולם, בעולמך. אני רוצה גם פה להגיד, ברך את האיש הזה, דודי אמסלם, שהשם ייתן לו ברכה והצלחה. על שיקם מתוך כולם, ויגן על כבודה של תהילים, של דוד ושל התורה.
רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה המצוות שנאמר אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. מכאן אני כמו שאמרתי ככה בלהט הדברים שהייתי בהתחלה וברצף של הדברים, אני מכאן רוצה לפנות לכל קהילת שובה ישראל ולכל הקהילות היהודיות בעולם בלהתיר תפילה ובקשה מהשמיים וכולנו כאן בארץ לרפואתו של האדמו"ר ישעיהו פינטו בן זוהרי. קדוש ברוך הוא ירפא אותו רפואת הנפש והגוף. וכמו שאמרתי, ברוך השם, ברוך השם, אני אין לי שום דבר, אין לי הרבה זכויות. הזכות היחידה שיש לי זה המתנה הזו לצאת לדרוש ברבים. שגם ברוך השם, אני הקטן מכל החבר'ה שעושים, אני עושה, הם המעשה, וגדול המעשה מן העושה. אז אני הקטן מכולם. אבל במקום הקטן הזה, הכלום שאני נמצא בו, אני רוצה לברך ברכת אדיוט את הרב הקדוש הרב פינטו ברפואה וחיים אורך ימים ושנים על כל הטוב שעשה להרבה הרבה אנשים ועל הטוב שעוד יעשה באורך כל השנים שיהיה לו ולכל ישראל שברכת השם תחול על כולנו ורפואה נדע ושצרות לא נדע שאריכות חיים תהיה תחת ועל אדני התורה תחת כיפת השמיים ועל אדני התורה של השם. שבעזרת השם, כל אשר נעשה בקדושה ובטהרה, נצליח. שהשם יהיה עמכם מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורים, המספר הוא 050-63-222-63 להזמנת השיעורים בכל מקום, לאן שנוזמן, באהבה גדולה. מי שקשה לו וצריך איזה עזרה ונוכל לעזור באהבה גדולה, באמת באהבה, העיקר להגיע ולתת עוד שיעור ועוד דרשה ועוד משהו ועוד משהו. וכמו היום שכאן באמת באמת קם בן אדם אחד ועשה הכל בכוחות עצמו עם העוזרים שעזרו לו, ארגן את הכל וארגן עוד שיעור כדי שנהיה טובים יותר אחד כלפי השני וכלפי מי שברא אותנו ואמר והיה עולם. יהיה לך זיווג הגון עוד השנה. תביא בת ישראל קדושה וטהורה, אמן ואמן. ברוכים תהיו קהל קדוש. אמן.